אנחנו רואים פה סרט, אלון צדן על לוויתן, מותקף. אני אנסה להתקרב לזירת הפשע, אבל זה מים. אני אנסה להתקרב לזירת הפשע. איזה פיצוצים הולכים שמה. פה משמאלי בן אלימה עם המזרן ים. עכשיו קובי מבקש מצדן לבוא לרדודים כדי שאני אוכל לצלם. תראה על המצלמה! תצעקו שאני אשמע. זה רוסי! אני רוצה מלחמה! מלחמה! חיפה אריות, אבל אנחנו דרקונים! אחי, אני פותח עיניים! כן, גם אני כל הזמן פותח עיניים. הופה! אבל תביאו אותו לרדודים! טוב, תשמע, אני אעצור את הסרט אם אתם לא זורקים כלום. סשה! פלג משתגע! לוויתן! איזה טוב, תזהר על המצלמה. איזה שוגע. כן, פה הצלם שלכם, סשה שפרונין. סשה! יואו! כלום על צדק!